מתי להתקשר אליך? 11:30 אני אהיה בדרכי הביתה, אני אעצור, יענה. מרגש. אם אני לא עונה רגע, אז אני עוד לא עצרתי. משום פורסם מחקר שהחשיש נורא יקר והמלך כבר אמר שידברו על זה מחר כי היום יש מלחמה אבל הוא לא זוכר על מה ושאין לו נחמה במציאות העגומה התיירות בירידה ואין אף שבדית חמודה שתלטף את הנקודה בממלכה העבודה כי היא היחידה שחולה לפתור את החידה להפוך את המציאות להגדה מפקד היחידה מחכה לפקודה לחזור בשלום בלי אפה ודה בחודש לא באה אבסת וכל היום היא מנפסת עם הליצן על המרפסת כי הוא היחיד שמבין את המצב בגלל זה הוא זוכן לאט כמוצא ולדבר בקרבו נעצב כי כאב מתפשט ולחלצה כל כך פתטי ונדוש אבל מה? באמת כבר אפשר לדרוש שהאויב עומד לפלוש וכבר מזמן עבר כל גבול והשחית את היבול שנים של דיבול ירדו לדמיון הלך הסודול וההיגיון בבסטה, כססת, נפסת, נתפסת על זה עכשיו זהר שלא תתפס עם זה קלוט את זה אם עוד לא תפסת מוכרים את זה בשוק חצי מחיר בבסטה כססת, נפסת, נתפסת על זה עכשיו זהר שלא תתפס עם זה קלוט את זה אם עוד לא תפסת מוכרים את זה בשוק חצי מחיר בבסטה כססת, נפסת, נתפסת על זה עכשיו זהר שלא תיזהר.